זהו סיפורם של אנשים. אנשים שהם מנהיגים, יזמים וממציאים. יש להם חזון והם מעזים בכל יום מחדש להגשימו. אנשים שעושים מעל ומעבר, מכווני מטרה ויוצרים את העתיד. אנשים המשלבים טכנולוגיה, מדע ואנושיות מתחומים מגוונים. זה סיפורם של אנשים המייצגים 80 אלף בוגרי טכניון, רקמה אנושית הבאה לידי ביטוי בתרומתם המשמעותית, בין היתר בשלושה ארגונים שהדלקנו עליהם אלומה של אור. כל ארגון בדרכו שלו הגשים את החלום הציוני ותרם למדינה ולחברה בישראל. באלביט כ-12 אלף עובדים, חלקם הגדול בוגרי הטכניון. החברה עוסקת במגוון רחב מאוד של פעילויות, מערכות אוויריות, השבחות של מטוסים, הרבה מלטים בישראל, בעולם, קסדה לטייסים. הייתי בעצם טייס בחיל האוויר הישראלי, השתמשתי במערכות, אבל אף פעם לא ידעתי איך הם עבדו. הטכניון נתן לי תשתית מאוד יסודית לכל מה שעשיתי אחרי זה. הטכניון לימד אותי לחשוב, נתן לנו כלים לניתוח שמאפשרים לקחת בעיה מורכבת, ובצורה לוגית לפשט אותה. ראייה מערכתית מאוד רחבה, שזה משהו שנתן לי היום את היכולת לעשות טרייד-אופים מערכתיים, לדבר עם אנשי מקצוע מכל תחום. מלמד אותך להתמודד, להתמודד עם קשיים, ללמוד לבד. הקשר של אלביט כחברה ציונית למערכת הביטחון הוא קשר מהותי. המערכות שאנחנו מפתחים אותן בראש ובראשונה לצה"ל, לביטחון מדינת ישראל. אנחנו יוזמים שורה של מערכות חדשניות, גם בעולם הצבאי, גם בעולם האזרחי, וגם בעולם הסטארט-אפ. יש הרבה פעילות של אלביט שקשורה לתרומה לקהילה. יש פרויקט פרסט, זה פרויקט של רובוטיקה בבתי ספר תיכוניים. וגם יש פרויקט שנקרא נערות להייטק, שמהנדסות הולכות להרצות בבתי ספר תיכון מול נערות שאמורות לבחור את דרכן בבית הספר, ומסבירות להם למה לימודי טכנולוגיה, מה האתגרים בלימודים טכנולוגיים. אבי בוגר טכניון, יש חלק משמעותי להחלטה של ללכת ללמוד בטכניון, הרקע שקיבלתי ממנו בבית. כשסיימתי את הטכניון, בשתי פקולטות במקביל, הוא זה שקיבל את התעודה באחת מהפקולטות, בפקולטה למדעי המחשב, ואני קיבלתי בפקולטה למכונות, רגע שאני מקווה שהניב לו הרבה נחת. אצלנו במשפחה ביום שישי בערב זה אירוע מעניין, כי באמת כולנו בוגרי טכניון, והאמת שכולם מתחלקים פחות או יותר בתעשייה הצבאית. גם המקום שהכרתי בו חלק גדול מאוד מהחברים שלי, וגם את בעלי, הילדים הם עדיין לא יודעים, אבל כמובן שהם ילכו לטכניון. אני חושב ומאמין שנכון למדינת ישראל שיהיו בה תעשיות טכנולוגיות משמעותיות, מובילות עולמית בתחום עיסוקם. והטכניון יש לו חלק במימוש החזון הזה. יש לנו משפט שאומר, תחלום, תיצור תמרים. כל אחד שיוצא מהטכניון מחפש להגשים את עצמו. והדרך לעשות את זה היא לשים לעצמו את האתגרים כמה שיותר גבוהים. אז הוא תורם לעצמו, תורם לחברה, תורם לעוצמה ולחוסן של המדינה.